שלום עליכם. מה זה? פה שמן תרומה. מה אתה אומר? מה זה, ממתי אני זוכה לקבל בתור כהן משהו? איזה יופי. יש זמן. טוב, מה אתה אומר? זה הבאנו את זה. שמן תרומה, אסור באכילה, מותר להדלקה לכהנים. איזה יופי. שר כוח גדול, שנזכה בעזרת השם לקיים הרבה מצוות. תרומות ומעשרות. כשמפרישים היום תרומות ומעשרות, לא מקיימים את מצוות הנתינה בתרומה. כי לכהנים מותר לאכול תרומה רק כשהם טהורים. והיום כולם טמאים. אבל שמן שנטמא לפני ההפרשה, כגון שמישהו נגע בו, התרומה שהפרישו טמאה. ומתרומה טמאה מותר לכהן ליהנות רק בשריפה או בהדלקה. הכהנים יכולים להדליק נרות שבת בשמן תרומת המה, הם וכל מי שמתארח בביתם, וישראל יכול לקיים את מצוות הנתינה. חיים. שלום עליכם. מה זה? שמן שמויה רק להדלקה, זה תרומה. תשמע את זה לכהן. ואתה כהן, אתה זכית. רגע, אתה מקיים לשזת תרומה, אבל אני מקיים את מצוות ולקח הכהן. ולקח, כן. בסדר, לשתות אי אפשר. לא, אין, רק להדליק נרות. אתה ובן עבדך, גם הבנות שלך שהתחתנו יכולות, גם אם יבואו אורחים. ובבית הכהן, לכהן מותר ליהנות מהאור, רק בהדלקה ולא לאכילה ולזה. יפה מאוד, יפה מאוד.